לפני חג פורים למדנו את הסיפור, סיפורי מעשיות, המעשה משבעת הקבצנים, ואז הפסקנו עם הסיפור כדי ללמוד את ענייני פורים ופסח, ועכשיו בעזרת השם נחזור לסיפור. וכמה שכבר עברו כמה חודשים, אז נזכיר את כל הנושא שדיברנו עליו, ובעזרת השם נמשיך הלאה. הסיפור הוא סיפור מאוד מאוד מורכב וארוך ועמוק עם הרבה מאוד פרטים, ושרבנו אמר, אילו לא באתי לעולם רק לספר לכם את הסיפור הזה, דיינו. כי זה כולל את כל הספרים, את כל הליקוטי מוהר"ן, את כל התורות שרבנו גילה, זה הכל נמצא בתוך הסיפור הזה, המעשה משבעת הקבצנים. וזה סיפור בתוך סיפור. זאת אומרת, יש סיפור חיצוני, רבנו עזב את הסיפור החיצוני, והתחיל לספר את המעשה של הבן והבת והשבעת הקבצנים. וכידוע, רבנו גם לא סיים את הסיפור הזה. כי כל קבצן יש לו סיפור בפני עצמו, כל אחד מהשבעת קבצנים יש לו סיפור בפני עצמו, והסיפור של הקבצן האחרון, שזה נקרא הקבצן בלי הרגליים, אז הבנו אמר, זה כבר משיח צדקנו יספר לנו את הסיפור הזה. לכן מאוד חשוב ללמוד את הסיפור הזה, כי המשיח לא יתחיל מההתחלה, יתחיל לשם המעשה של הקבצן השביעי. אז מי שלא מכיר את הסיפור, אז בהתחלה יהיה לו קצת קשה, כי הוא יתבלבל. הוא לא ידע בדיוק מה רבנו על מה המשיח מדבר. אז בעזרת השם, אנחנו, נקרא שזה ממש בקרוב, אנחנו חייבים להתקדם עם הסיפור הזה. כדי שלא יפתיעו אותנו. אם נגיע רק לקבצן השני או השלישי, פתאום המשיח ימסור ישר שיעור בקבצן השביעי, זה יהיה קצת בלבול. אז הסיפור של הבן והבת בשבעת הקבצנים מתחיל שהיה מעשה, אנחנו נעשה חזרה קצרה, מעשה שהייתה בריחה, הרבה ברחו, ובדרך הבריחה עברו דרך איזה יער, ובתוך היער איבדו בן ובת, נאבדו שם בן ובת. הם לא היו אחים, משפחה אחת איבדה בן ומשפחה אחת איבדה בת, ורבנו אומר, מדגיש שהם היו קטנים, בני 4 ו-5 שנים, בני ד' שנים. וכדרך הילדים הקטנים הם לא ידעו איך להסתדר ולא היה להם מה לאכול. אז כשהם היו רעבים הם צעקו ובכו, ורבנו אומר, ובתוך כך, בתוך הבחיות שלהם, בזמן שהם בכו, בא אליהם קבצן אחד שנושא, שיש לו סכין ובסכין שלו יש לחם, והקבצן הזה נתן להם מהלחם שלו לאכול, לשני הילדים הקטנים, לבן ולבת. והבן והבת התחילו להיות כרוכים אחריו. ברוך השם, הם רואים פה אדם מבוגר באמצע היער, אז התחילו ללכת איתו. והקבצן אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. אני לא רוצה לקחת אתכם. אני רוצה להשאיר אתכם ביער. והוא ברך אותם, והוא אמר להם, אני מברך אתכם שתהיו זקנים כמוני. והשאיר להם עוד לחם לאכול, והתכוון ללכת. ואז הם ראו, הבן והבת ראו שהקבצן הזה עיוור, והתפלו איך הוא מסתדר אם הוא עיוור. אבל הקבצן הזה רק ברך אותם, אמר, היא רצה שתהיו זקנים כמוני, והלך, והשאיר אותם ביער. כשנגמר להם הלחם, ילדים קטנים, הם לא יודעים מה לעשות, אז שוב פעם התחילו לשקוט ולצוק. ובתוך כך שצעקו ובכו, בא אצלהם קבצן נוסף. עכשיו זה קבצן חדש. שגם כן אותו דבר, אותו סיפור כמו הקבצן הראשון, חוזר גם עם הקבצן השני, אבל הקבצן השני הוא חרש. והקבצן השני החרש נותן להם לחם, ואומר להם אותו דבר, אני לא רוצה שתלכו איתי, ומשאיר אותם ביער. ומברך אותם, יהי רצון שתהיו זקנים כמוני, והולך. והשאיר אותם. כשנגמר להם גם הלחם הזה, שוב חזרו ובכו, ובא קבצן שלישי, וכך זה חוזר 7 פעמים. 7 פעמים בא הקבצן וכל פעם נותן להם לחם, מברך אותם ואומר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. והקבצנים האלה הם בעלי מום, לכאורה הם בעלי מום. הראשון הוא עיוור, השני חרש, השני כבד פה, השלישי בעל צוואר עקום, הרביעי בעל גיבנת, החמישי בלי צוואר עקום, בואו נעשה שוב פעם, עיוור, חרש, כבד פה, צוואר עקום, בגיבנת, בלי ידיים ובלי רגליים. זה השבעה. אלה השבעת הקבצנים. לאחר מכן, בהמשך הסיפור,
אז אנחנו נחזור אל הקפצנים. רבנו חוזר אל הקפצנים, אבל כרגע הבן והבת נשארים ביער. עד כאן זה תחילת הסיפור של הבן והבת. נזכיר קצת מה שדיברנו, שמה שדיברנו על קצת על העומק ועל הפנימיות של הדברים, כי בפרט ההתחלה, אז רבנו בכמה שורות האלה למעשה הסתיר והלביש את כל סוד בריאת העולם. היום שהייתה בריחה, אז אומר רבנו, זה נקרא יום בריאת העולם. אז מה זה הבריחה? הבריחה זה אותיות, בהיפוך אותיות אנחנו מגיעים למילה בחירה. בריחה זה בחירה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שזה מה שחז"ל אומרים, שרעלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. מידת הדין זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עד שתהיה גאולה, והעולם יגיע לתיקון שלו, שיש בחירה. לכל אדם, לכל יהודי, לכל נברא, ובפרט לנו, עם ישראל, יש לכל אדם בחירה. והבחירה זה, פירוש של הבחירה, שיש מלחמה בין הטוב ובין הרע. בין היצר הטוב ובין היצר הרע, ששניהם נמצאים בתוכנו. נמצאים בתוכנו, פירוש הדבר, שקיימים בנו מצד אחד רצונות לטוב, אנחנו, כל יהודי רוצה את הטוב, אבל בכל יהודי גם יש רצונות לרע. רצונות לתאוות העולם הזה, מידות לא טובות, וכל מיני קלקולים של רצונות מקולקלים שיש בתוכנו. ולעולם, בעולם הזה אנחנו נמצאים במלחמה ובהתמודדות בין הטוב ובין הרע. הרב דסלר כותב בספר מכתב מאליהו, שמהאדם הגדול ביותר ועד האדם הקטן ביותר, כולם נמצאים בתוך המלחמה. כמובן שיש הבדל בין המלחמות שיש לאנשים פשוטים כמונו לבין צדיקים מאוד גדולים. אבל לכל אחד יש את המלחמה בין הטוב ובין הרע. וזה יסוד בריאת העולם. ידוע מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת, באופן כזה. כבר הזכרנו את זה בעבר, שהכותבים, הגדולי הצדיקים והמקובלים כותבים, שכל עולם הנצח, כל השכר הנצחי וכל מה שמיועד ועתידים כל נשמות ישראל לקבל לעתיד לבוא, אז הכל זה בנוי דווקא מתוך המציאות של ההתמודדות ושל המלחמה. לקדוש ברוך הוא יש שמחה גדולה מאוד מכל נקודה של מלחמה שאנחנו זוכים להילחם בעולם הזה. כי באמת, מה האדם יכול לתת לקדוש ברוך הוא? מה אנחנו יכולים לתת לבורא עולם? אנחנו יכולים לתת משהו לבורא עולם? הכל הוא ברא, הכל הוא נותן לנו. כל מה שאנחנו באמת יכולים לתת לו זה את המלחמה של האמונה. אז הוא כותב, אחד מגדולי המקובלים, העלה של שבו והחלמה, אומר ואפילו שאדם יהודי פעמים רבות לא מצליח, עד רבה, העלה שם כותב, רוב נשמות ישראל במשך הדורות לא הצליחו כראוי לעשות את העבודה שלהם, אף על פי כן, אומר כל האור הנצחי וכל השכר הנצחי נבנה מכל נקודה ונקודה של האדם בעולם הזה. כי פה אנחנו לא יודעים את זה, אבל כשאדם נמצא בכזאת הסתרה ובכזאת מלחמה ובכל אופן מתוך ההסתרה, מתוך המלחמה, משתדל, מחפש דרכים להתקרב לקדוש ברוך הוא, לגלות את האמונה, אז אנחנו לא יודעים כמה זה גדול, כמה זה גדול בשמיים, כמה זה גדול וחשוב אצל הקדוש ברוך הוא, הנקודה הזאת. לכן, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך, זה מה שאומר פה, וכולם ברחו. מה זה כולם ברחו? כולם בחרו. הזוהר הקדוש אומר, אין אדם שבא לעולם הזה שלא בא למלחמה והתמודדות בין הטוב ובין הרע. ובהמשך הבנו אומר, ובדרך בריחתם, בדרך הבחירה עברו דרך איזה יער. אנחנו הזכרנו כבר כמה פעמים את המושג של היער בסיפורי מעשיות. המקור של זה, זה הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, יער זה גימטריה 280, ויש מושג בקבלה ובחסידות שנקרא 280 דינים. בדרך כלל קוראים לזה פר דינים. פר זה 280. פר דינים, פירוש הדבר זה המציאות של האדם שהוא יורד תחת ההסתרה. כל הסתרת פנים שעוברת עלינו, כל חושך, ניסיון שעובר על האדם, זה פירוש הדבר שאדם עכשיו נכנס תחת ההנהגה של הפר דינים. לכן רבנו אומר, וכולם ברחו דרך היער. מה זה ברחו? ברחו דרך היער, שהבחירה, ברחו זה בחרו, שהבחירה זה היה בהנהגה של הפר דינים. כי באמת אם לא היה הנהגה של פר דינים, אם לא היה את כל ההסתרות פנים, אז כולנו היינו צדיקים הכי גדולים, היינו כולנו מלאכים. בוודאי יהודי רק רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ורוצה לעבור את הקדוש ברוך הוא. למה יש לנו ניסיון? הניסיון זה בגלל ההנהגה הזאת שנקראת פר דינים.
שהאדם נופל להסתרת פנים. אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול. הזוהר הקדוש אומר, בשעה שמאיר אור רוחני, אור של השם מאיר, היצר הרע לא יכול לסבול את זה, אנחנו לא רואים את זה, אבל לפעמים אנחנו יכולים להרגיש את זה. הזוהר הקדוש אומר, בשעה שמאיר אור רוחני על האדם, היצר הרע בורח מהאדם. מדוע? הוא לא יכול לסבול את האור הזה. הוא מנוגד לגמרי למציאות האור הזאת. לכן היצר הרע וכל הכוחות שלו, כל המיני יצר הרע, כל השליחים שלו, הפועלים שלו, החיילים שלו, זה מה שהזוהר קורא לזה קאט דילי, כל הקבוצה שלו, הם בורחים ברגע שהם רואים אור רוחני. לכן, הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות שיש איזה סייעתא דשמיא ומאיר לאדם הערה רוחנית, מיד, כל האדם מרגיש, פתאום אין לו תאוות, אין לו מידות רעות, אין לו עכשיו, הוא לא כועס, הוא לא מקפיד על שום דבר, יכולים לפגוע בו, להעליב אותו, לבזות אותו, לצייר אותו, והוא בשמחה, למה? הוא רואה שם הוויה, אין עוד מלבדו. מדוע? מכיוון שעכשיו היצר הרע לא תוקף אותו. יש עליו הערה רוחנית, היצר הרע לא תוקף את האדם. עכשיו, ברגע שאדם מקבל את הערה הרוחנית, מי לא רוצה להישאר זה? זה גן עדן. זה דוד המלך אומר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיפתי בבית השם כל ימי חיי, לעשות בנועם השם. זה נקרא נועם השם, שאדם מרגיש את האור של השם, אין נועם יותר גדול מזה. אבל זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר לנו את היסוד הזה, אבל הקדוש ברוך הוא לוקח את זה מהאדם. ברגע שהקדוש ברוך הוא לוקח מהאדם את האור הזה, מיד חוזר כל המלחמה, חוזרת כל המלחמה. זה היסוד של הימים האלה שאנחנו נמצאים עם ספירת העומר. כי כשעם ישראל יצא ממצרים, הזכרנו את זה קצת לפני פסח, כשעם ישראל יצא ממצרים, אז היה אחיזה גדולה מאוד של היצר הרע בנשמות ישראל באותו הדור. חז"ל אומרים, מ"ט שערי טומאה, זה הרבה שערי טומאה, 49 שערי טומאה זה הרבה, זה אחיזה גדולה מאוד של היצר הרע. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? העיר אור רוחני מאוד מאוד גדול, ובאותו רגע שהוא העיר את האור הרוחני הזה, היצר הרע נפרד. לא יכל לסבול את עם ישראל. פרעה הסתובב ברחובות ואמרתי, תלכו מפה. סילקס, גירש את עם ישראל ממצרים. למה הוא גירש? היה גילוי שכינה. היה גילוי שכינה, לא יכלו לסבול את זה. המצרים, שמצד הטומאה, לא יכלו לסבול את האור הרוחני הזה. כי כל דבר של טומאה, לא יכול לסבול את המציאות של הקדושה. אז עם ישראל יצא ממצרים בהערה הרוחנית הזאת. אבל אומר רבנו הרי הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, כמה זמן יהיה האור הזה? בדיוק 24 שעות. איך שיצא ט' ו' בניסן, צאת הכוכבים של ט' ו' בניסן, האור הרוחני הזה הסתלק. ברגע שהוא הסתלק, אמנם זיכרון ממנו נשאר, זה נקרא רשימו. נשאר ממנו רשימו בלב, בנשמות ישראל נשאר רשימו, זיכרון של האור הזה. אבל כיוון שעצם האור הסתלק, מיד אומר רבנו הרי הקדוש, כל כוחות היצר הרע חזרו לעם ישראל. ושוב פעם מתחילים כל הצרות, כל הבירורים, המלחמות, ההתמודדויות, חזרו. היער חזר. הם היו במדבר, אבל הם היו בתוך יער. הם היו תחת הנהגה של פרדינים, ועכשיו היה להם את הזמן מיציאת מצרים עד מתן תורה, זה היה 49 יום, זה 49 יום של ספירת העומר. מה העבודה בימים האלה? למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל המהלך הזה? כדי שבימים האלה של ספירת העומר יוכלו לעבוד על המידות שלהם, לתקן את המידות. כי הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו. ועיקר העבודה, היסוד של העבודה, זה הזמן שאנחנו נמצאים ביער, בהסתלקות המוחין, בעיקר צריך לדעת, עיקר העבודה זה תיקון המידות, לתקן את המידות. ויש מידה אחת שהיא היסוד של כל המידות. שכל הספרים הקדושים, מאוד מעריכים בזה, והיום מישהו הראה לי איזה דברים נוראים, רבנו הרי הקדוש כותב על זה, שעיקר העבודה שלנו, עכשיו אנחנו נמצאים בימים האלה, כי כל שנה זה חוזר, עכשיו אנחנו נמצאים בין פסח לשבועות, ימי העומר, מה עיקר העבודה? עיקר העבודה זה אהבת חינם, אהבת ישראל. זה צריך לדעת שעיקר הדין שמתעורר על האדם, יותר מכל התאוות, יותר מכל המידות, זה הנקודה של אהבת חינם. התיקון של הדור שלנו זה התיקון הזה. אומר רבנו הרי הקדוש, שבזמן רבי עקיבא היה גדול התנאים. היה כל התורה שבעל פה. הוא היה נקרא שורש התורה שבעל פה. אומר רבנו הרי הקדוש,
בספר שיקרא פרי עץ חיים. אז הוא אומר שאיזה תורה נוראית הוא גילה לתלמידים שלו. היו לו 24,000 תלמידים. הוא גילה להם תורה, אומרים חז"ל, כתוב את זה במדרש רבה, אומרים חז"ל, אפילו משה רבנו לא גילה כזאת תורה כמו שגילה רבי עקיבא, שהיה דורש בתילי תילים של הלכות. מה זה תילי תילים של הלכות? זה קבוצתה תלתלים שחורות. זה היה, זה הוא דרש, הוא יכל לגלות תורה במקומות הכי גבוהים שאי פעם אדם גילה. ככה כתוב במדרש רבה. אומר רבנו ארי, את כל התורה הזאת הוא גילה לתלמידים שלו. הוא גילה את 24,000 תלמידים, קיבלו השגות וסודות וידיעות עצומות בתורה. ואז שערי תורה היו פתוחים. אומר רבנו ארי הקדוש, בפרי עץ חיים, והיה להם ניסיון גדול מאוד של אהבת חברים. של אהבת חברים. אומר רבנו ארי הקדוש, אומר בלשון הזאת, אין התורה יכולה להתגלות אם אין אהבת חברים. ורבי עקיבא, שגילה להם את התורה, שזה נקרא מסוד הקבוצותייך תלתלים שחורות, זה נקרא מסוד השערות העליונות, זה סודות. אז הוא גילה להם דברים נוראים. אבל הניסיון של התלמידים של רבי עקיבא היה אהבת חברים. ברגע שהם פגמו בזה, ברגע שהם פגמו באהבת ישראל, באהבת חינם, אומר, זה ידוע מחז"ל, אומר רבנו ארי, לא היה אפשר להמתיק מעליהם את הדין. ובתוך 33 ימים, בתוך למד ג' יום, מתו כל ה-24,000 תלמידים. זה דבר נורא. אם אנחנו חושבים מה זה ב-24,000, ב-33 ימים, זה יוצא בממוצע כל יום 800 תלמידים של רבי עקיבא נפטרו. זו הייתה מגפה, מתו 24,000 תלמידים. אז כתוב, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, בגלל שרבי עקיבא גילה כאלה סודות גדולים וכזאת תורה גדולה הוא גילה לתלמידים שלו, הם היו צריכים להכין את עצמם להיות ראויים לקבל את הגילוי הזה. ואיך הם היו יכולים להיות ראויים לגלות לקבל את התורה הזאת? רק על ידי אהבת חינם, אומר רבנו ארי הקדוש. הם פגמו בזה, ברגע שהם פגמו בזה, אז פגע בהם מידת הדין. אז לכן הוא גילה, אז רבנו ארי הקדוש אומר, הוא גילה את התורה, זה נקרא מסוד השערות העליונות. ככה זה, אנחנו לא מבינים בזה, זה סוד. אבל על כל פנים, רבנו ארי הקדוש אומר, בגלל זה אסור להסתפר כל הספירת העומר. כי עכשיו מתגלים סודות מסוד השערות. אז הוא אומר, אל תסתפר בספירת העומר, כי יתגלו לך סודות מסוד השערות. מי שמסתפר, אז לא יגלו לו את הסודות האלה. זה היה קצת בבדיחותה, אבל רבנו ארי אומר לא להסתפר כל ספירת העומר. אז זה הניסיון, הניסיון זה דווקא הימים האלה שנקראים ימי העומר. ימי העומר, עכשיו זה במיוחד, אבל באמת, הרבה פעמים במשך השנה, במשך השנה, מסתלק מעלינו האור של השם, נשאר זיכרון. אדם זוכר טוב להיות עם השם, אבל זה רק זיכרון. זה לא כרגע מאיר לו בפועל, ואז ההתמודדות והמלחמה עם היצר היא מאוד גדולה. ואז זה נקרא התקופה שאנחנו נמצאים ביער. אבל באמת בתקופה שלנו צריך לזכור שהיסוד הכי הכי חשוב בעבודה של המידות, צריך לתקן את כל המידות. בעזרת השם נזכה לתקן את כל המידות שלנו. אבל היסוד הכי גדול זה אהבת חינם. זה חורבן בית המקדש היה על שנאת חינם, התיקון זה על אהבת חינם. אז רבנו אומר, היו ביער, ורבנו מדגיש שהם היו ילדים קטנים, בני דלת ואי שנים. אז זה הבן והבת בסיפור הזה, זה מרמז על כל עם ישראל, על כל נשמות ישראל. כולנו זה הבן והבת. זה כולנו כלולים בבן והבת, וכל הסיפור של הבן והבת זה מספר על כולנו. אז רבנו אומר, והם היו בני דלת ואי שנים. לכאורה זה שאלה, מדוע רבנו אומר דווקא דלת ואי שנים? ומה אכפת לרבנו להגיד שהם בני 6 או 7, 7, 8? מה זה, למה היה חשוב לרבנו להדגיש שהם היו בני דלת ואי שנים? אבל כדרכו של רבנו, הוא בכל משפט, בכל מושג רבנו רומז. ופה רבנו רומז לנו רמז מאוד גדול. ידוע שיש תורה שנקראת התורה של האותיות. היום אנחנו כמעט לא יודעים את התורה הזאת, היא תתגלה לעתיד לבוא. רבנו אמר שכל התורות שהוא גילה זה לא מהתורה של האותיות שהיה לו. את התורה של האותיות הוא השאיר לעתיד לבוא. מה הכוונה התורה של האותיות? שלעתיד לבוא אנחנו נזכה קצת, שיפתח לנו הפתח להבין את זה, שבכל אות ואות בלשון הקודש יש אין סוף סודות, אין סוף חוכמות ואין סוף תורות בכל אות ואות.
ובאמת לא בכל אות ואות, אלא בכל חלק של האות. לעתיד לבוא יש שיעורים, יהיה קורס, מי שירצה להיכנס לקורס הזה, המשיח או רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, אחד הצדיקים יעביר את זה, ויהיה קורס שנמשך 100 שנה באות א'. מי שיגמור את האות א', אחרי 100 שנה יוכל לעבור לאות ב'. אז יש לנו כבר 22,000 שנה מה לעשות בגן עדן. זה כבר 22,000 שנה, זה באות. אחר כך יתחיל הקורס של חלקי האות. אז זה ייקח עוד 100 שנה. עוד 100 שנה בחלקי האות. אבל בכל חלק של האות זה 100 שנה. אז זה תורה, זה נקרא סודות התורה. כי האותיות שלנו, צורת האותיות, ההיגוי של האותיות, זה הכל מהשם. צריך לדעת, זה לא, כל השפות בעולם זה הסכמה של האומות. האנגלים, לפני כמה מאות, אולי 2,000 שנה, פיתחו איזה שפה. אותו דבר כל אומה ואומה. אבל השפה שלנו, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא בעצמו השתמש בלשון הקודש שהוא ברא את העולם. כי כתוב, ויאמר השם. אז השם דיבר. אז באיזה שפה הוא דיבר? אז הוא דיבר בלשון שלנו. כמו שאנחנו מדברים, ככה גם הקדוש ברוך הוא דיבר בבריאת העולם. כי לשון הקודש, לכן זה נקרא לשון הקודש, זה הלשון שהקדוש ברוך הוא השתמש בה. לכן יש בכל דבר, בכל נקודה ונקודה, יש אין סוף סודות. זה מה שהגמרא אומרת, מה שהמדרש אומר, מדרש רבה, פרשת חוקת. אומר, רבי עקיבא היה דורש על כל קוץ וקוץ של האותיות, תילי תילים של הלכות. על כל קוץ וקוץ הוא היה דורש. כי רבי עקיבא זכה לתורה של השערות העליונות, שזה התורה של האותיות. אז אמרנו כהקדמה קצרה, רק להבין למה רבנו אמר, והילדים היו בני דלת ואי שנים. כי דלת, האות דלת, מרמזת על המצב של השכינה, או המצב של נשמות ישראל שנמצאים בדלות ובעניות. לכן זה, אומר הזוהר הקדוש, דלת זה דלת למגרמי. שאדם מרגיש שאין לו כלום. לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים באיזה חלל פנוי, באיזה ריק. אז אנחנו נמצאים אז אנחנו נמצאים בהנהגה מסוימת. ההנהגה הזאת נקראת ההנהגה של האות דלת. זה הדלות, הדלות של נשמות ישראל. זה האות דלת. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה להמשיך אור של השם, אור של חוכמה, אור של דעת, להמשיך לתוך, להאיר לתוך האות דלת. אור החוכמה נרמז באות י' של שם הוויה, י' כ' ו' כ'. אז אור החוכמה זה האות י'. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להמשיך את האור של האות י' לתוך הדלת. להאיר את זה לתוך הדלת. זה דיינו להאיר לתוכנו. להאיר לתוכנו את האור של השם. ואז אם אנחנו מכניסים את האות י' לתוך הדלת, מה אנחנו מקבלים? את האות ה'. אז מה כל העבודה שלנו? להפוך דלת ל-ה'. זה כל העבודה של עם ישראל. לכן רבנו אומר שהבן והבת היו בני דלת ואי שנים, לרמוז לנו על העניין הזה, שזה כל העבודה של עם ישראל. וזה הסיבה גם שאנחנו נקראים יהודים. השורש שלנו, אנחנו, כמו שהזכרנו לפני כמה חודשים, שיעקב אבינו, הוא נתן לנו, לעם ישראל, את השם יהודים, על שם יהודה. מה זה יהודה? ונראה שיהודה זה כל הסודות זה בשם יהודה. מה השלוש אותיות של השם יהודה? יוד כיוו, זה כולל כל האור של השם. לאן צריך להעיר את זה? לדלת, כדי להפוך אותה להי, זה בדיוק יהודה. אז לכן השם יהודה, יהודי, זה מרמז על כל הבחינות, על כל הבחינות האלה. לכן רבנו אומר שהילדים, שזה נשמות ישראל, שנעבדו עכשיו בסוד הבחירה, היו בני דלת ואי שנים. שכל העבודה שלנו זה להפוך דלת להי, זה לקבל כל פעם עוד קצת דעת. לקבל דעת, ואז לאט לאט, אנחנו משתנים, וזה שינוי העולם. תיקון העולם, מישהו בא ואמר לי לפי כמה שבועות, היה לו איזה בעיה, אומר, תשמע, אני מרגיש שאני כבר לא יכול להתמודד עם זה. אמרתי לו, עכשיו הגעת לדעת אמיתית. אתה בוודאי לא יכול להתמודד עם זה, כי באמת לא דורשים לך להתמודד עם זה. כל הבעיות שיש לנו, זה לא שאנחנו בעולם הזה לדעת בארץ דרכך, עושים השתדלות לפתור את הבעיות. אבל צריך לדעת שזה לא העיקר. העיקר זה שכל הבעיות הן, כדי ללמד אותנו כל פעם דעת חדשה איך להסתכל על העולם. איך להבין את כל המציאות בדרך חדשה. לכן יש כזה מימרה בעולם. שהתיקון שלנו זה לא לתקן את העולם, זה לתקן את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על העולם. וזה תיקון העולם.
אם אנחנו נזכה לתקן את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על העולם, ממילא כבר העולם יבוא לתיקון שלו. כי אנחנו לא יכולים, היום בפרט, מי יכול לעשות משהו? ורק יש עוד כמה כאלה שנדמה להם. הם יושבים בממשלה, הם חושבים שהם יצליחו לעשות משהו, אבל זה זמני, זה כתוב בגמרא שיש בעלי מום. אז יש מום קבוע, יש מום עובר. היום מה שאדם נדמה לו שיכול לתקן את העולם זה מום עובר, זה עוד מעט יעבור הכל. ילצלו מהדמיון הזה, מהמדמה הזה. צריך, אז הצדיקים מלמדים אותנו את היסוד הזה, שאנחנו, כל העבודה שלנו זה להפוך את הדלת ל-A, דהיינו לקבל דעת. דעת איך להסתכל נכון על הדברים. ואחד היסודות של הדעת הנכונה זה, נקרא להתחיל למסור לקדוש ברוך הוא את המלכות. להתחיל להמליך אותו. אדם, מה הכוונה להמליך אותו? מי לא ממליך אותו? מה אנחנו חושבים שאנחנו בורים את העולם? אז רבנו אומר, כן, בפנימיות הלב, בן אדם נדמה לו שהוא הבורא של העולם. נותנים לו איזה תפקיד, איזה משימה, אז הוא מרגיש לחץ, עומס, ושכל המשימה רובצת אותו על הכתפיים. רבנו אומר לך, מה אתה לוקח את העבודה של הקדוש ברוך הוא? למה, המשל דומה? רבנו אומר את המשל הזה. היה איזה יהודי שלח עם סק של 20 קילו על הגב. עבר שם מישהו עם קרקרה, וראה אותו ריחם עליו, הוא הלך בדרך עם 20 קילו, אמר לו, בוא תעלה לקרקרה, אני אקח אותך לאן שאתה צריך. טוב, היהודי אמר, איזה סייעתא דשמיא, השם של הניסים, השם שלח לי שליחים. הוא עלה לקרקרה, אבל הוא יחזיק את הסק על הגב. הוא ממשיך להחזיק את הסק על הגב. הוא אומר, לא, את הסק אני לא יכול להוריד. אז הבעל העגלה אמר לו, בשביל, מה זה משנה? תוריד, תשב בנוח, תהיה רגוע. אז הבן הוא אמר, זה משל. מה הנמשל? הנמשל זה שאדם, כל אחד צריך לעשות דברים בעולם, ובאמת צריך גם להשתדל לעשות את זה בצורה נכונה. אבל אל תיקח את האחריות מהקדוש ברוך הוא. אתה, הברכה וההצלחה זה לא בידיים שלנו. אנחנו עושים את שלנו. אבל צריך לזכור כמה אנחנו צריכים לשתף בזה תמיד את התפילה, את הבקשה. תזכור שאם הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך את הסייעתא דשמיא, לא יעזור לך שום דבר. אתה יכול להפוך את כל העולם במאמצים, בהשתדלויות, שום דבר לא. לא, זה, לפעמים נותנים לאדם להסתובב, יש כדור הארץ הוא עגול. נדמה לי, אם אני לא טועה, כמה ההיקף שלו? 42 אלף קילומטר, נדמה לי. זה נכון? מישהו זוכר? מה? אז 42 אלף קילומטר. אז יש כאלה שמסתובבים 10 פעמים את 42 אלף קילומטר, עד שהם מבינים בעצם שמכל הסיבובים היו לחינם. זה כל הסיבובים שמסובבים אותנו. מסובבים אותנו בעולם. למה 42 אלף קילומטר? זה נקרא שם מבית. זה סוד. זה יש שם קדוש שצריך להסתובב בכדור הארץ עד שהם משיגים אותו. מה צריך להשיג? בסוף האדם משיג שבעצם, מה רצתי? מה כל כך הייתי מוטרד ורצתי והתאבצתי והשתדלתי? היה בכמה דקות של התבודדות, כל יום הייתי פותר את כל הריצות האלה. הייתי יכול לפתור את כל, את כל המרוצים האלה. אז זה נקרא תיקון הדעת. למסור את המלכות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נגיע לזה לבד. אז אם אדם אומר, לא, הכל תלוי בי. אני נבחרתי להיות ראש עירייה, סגן שר, ראש ממשלה, אני הולך לתקן את כל העולם. אז הוא נותן לו מטוס נוח, הוא מתחיל להסתובב בעולם. רץ לשיחות, לעשות שלום, לפתור את הבעיות, ועם קצת שכל, למי שיש טיפה שכל בראש, רואה, תראה מה עשית. מה עשית? התרוצצת. אם היית זוכה ללכת קצת לדבר עם הקדוש ברוך הוא, היית פועל פי אלף אלפים מכל הריצות האלה. אבל זה נקרא הסיבובים. הסיבובים שאדם צריך להסתובב עד שהוא מקבל את הדעת הנכונה. ויש אנשים שבגיל 65, פתאום מתיישבים על הכיסא ואומרים, מה רצתי כל החיים? אחרי מה רצתי כל החיים? פתאום מקבלים את, את ההבנה, מה זה היה כל התיאטרון הזה? כמה אנשים מבוגרים אמרו לי, שבגיל מבוגר הם השיגו את כל ההבלים, את כל השטויות, רצים. הבן אומר, כל זה למה? מחמת שאין לאדם מיישוב הדעת. היצר רוצה כל הזמן להוציא את האדם מיישוב הדעת. אז הוא נותן לו בעיה כזאת, ואחר כך בעיה כזאת. מה אפשר לעשות? אחרי הכל יש לו כוח גדול ליצר, להטריד אותנו ולבלבל אותנו. הבן אומר, אדם צריך כמה דקות כל יום יישוב הדעת. מה זה יישוב הדעת? תברח מהעולם לכמה דקות. מותר לך עד שעה. מי שרוצה להחמיר, שעה וחצי.
אבל תברח מהעולם. לך לים, ליער, לבית כנסת לבד, בבית לבד, לא משנה. תדבר קצת עם השם. תספר לו כמה אתה מוטרד, מה עובר עליך. תשתף את הקדוש ברוך הוא בכל הבעיות שלך. מה זה השיתוף פעולה שאתה משתף? הקדוש ברוך הוא בא עם עגלה ואומר לו בוא תעלה. אז האדם עולה על העגלה של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא מחזיק עדיין את כל החבילה על הגב. זה כבר יותר קל, אבל הוא עדיין מחזיק את החבילה על הגב. תמשיך עוד קצת להתבודד, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, אתה יכול גם להניח את החבילה. הכל בסדר. תראה, יש פה קורסאות נוחות בעגלה, אתה רוצה לשתות, יש פה גם שתייה, יש פה הכל. אז זה נקרא האמונה והמשקפיים שאנחנו מסתכלים על העולם. בלי זה, האדם מרגיש לחצים, מתחים, לוקח כדורי הרגעה, כמעט כולם היום לוקחים רטלין או קלוניקס, כל מיני כאלה הרגעות. וזה, ומי שלא לוקח את זה, אז הוא מעשן כל מיני עשבים, זה הכל רק להירגע. סיפרתי לפני כמה זמן, באומן, מישהו בא ואמר לי, תשמע, 60% משתמשים בתרופות הרגעה, 30% מעשנים עשבים, ו10% זה חסידי ברסלב. זה בלי שאדם היום קצת מתבודד, קצת מסתכל על הדברים, לאן אני רץ? לאן אנחנו רצים? אז זה נקרא, זה מה שרבנו אומר, לקבל את הדעת. זה כל העבודה שלנו בעולם הזה. כל העבודה שלנו. זה להפוך דלת לאי. זה נקרא להפוך דלת לאי. להאיר בתוך המציאות שלנו שהיא דלה וענייה, דלה מרוחניות, דלה מאמונה, להאיר בה את האור של היוד. וזה נקרא יהודי. יהודי זה על שם יהודה. זה יוד כיוו, זה כל האמונה והדעת נרמזים באותיות יוד כיוו, להאיר לדלת כדי להפוך אותה לאי. אז לכן אנחנו נקראים יהודים. זה העומק של הדבר. אבל עכשיו הם עדיין קטנים. מכיוון שהם עדיין קטנים, הבן והבת, מה זה קטנים? קטנים בדעת. קטנים בדעת, פירוש הדבר שעדיין הם לא יודעים איך להסתכל נכון על הדברים. ואז שמגיע שאין לחם, שתכף נראה מה זה הסוד של הלחם, כשאין לחם, ואז אדם אין לו דעת. אז, אבל זה הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הטביע בטבע בנשמות ישראל. ברוך השם, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, אז הוא הטביע את זה בתוכנו. והיזכו אל השם בצר להם. יהודי, יהודי, כל יהודי, בסופו של דבר, כל יהודי בסופו של דבר, זה מגיע לנקודה שהוא צועק אל השם. זה כבר, זה, ברוך השם, זה נמצא בתוך הנשמה שלנו. סיפרתי, לפני כמה זמן סיפור, היה לי ידיד, לפני הרבה הרבה מאוד שנים, היה אתאיסט, לכאורה, לכאורה היה נגד האמונה, נגד התורה, נגד הדת. היה מתווכח איתי, מתווכח איתי. יום אחד, הבחור הזה נכנס, היה בצבא, נכנס ללבנון, ירו להם טיל, RPG, ירו להם לתוך הנגמש, והוא נפצע. הלכתי לבקר אותו בבית חולים, את הידיד שלי. אז כשהגעתי לבית חולים, הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך. אתה יודע, כשנכנס ה-RPG לתוך הנגמש, זה שורף, זה התחיל הכל שם האש, כולם צעקות, מובן. אומר, אתה יודע מה עשיתי באותו רגע? אתה יודע, לא צעקתי לרמטכ"ל, לא למפקד שלי, לא לאבא שלי, לא לאמא שלי. אומר, באותו רגע צעקתי, אלוקים תציל אותי. צעקתי לקדוש ברוך הוא. זה ברוך השם מוטבע בנשמות שלנו. שעד נקודה מסוימת אדם יכול להיות הכי חכם. נדבר נגד, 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 אבל ליהודי יש נקודה מסוימת שבאותה נקודה נשבר היצר הרע והוא מתחיל לצעוק לשם. לכן רבנו אומר, וצעקו בכו. הילדים הקטנים שלא נשאר להם מה לאכול, הם צעקו בכו. לא היה להם מוכין, לא ידעו איך לעזור לעצמם. אומר רבנו, ובתוך כך בא אצלהם קבצן אחד עם עסקים שלו שנושא בהם לחם. ובאמת רבנו בדרכו המיוחדת, במשפט הזה הוא כותב אין ספור סודות, מה שהוא אומר הוא בתוך כך בא קבצן אצלהם. קודם כל צריך לדעת מי זה הקבצנים האלה. כמו שהזכרנו, יש פה 7 קבצנים. מי זה הקבצנים? באמת יש כמה פירושים למושג הזה של הקבצנים, שכולם אמת. אבל הם משתלשלים ממדרגה למדרגה. ובשורש העליון, בשורש העליון, כתוב בספרי המקובלים, שיש 7, שנקרא 7 ספירות. 7 ספירות זה 7 אורות של השם, 7 אורות אלוקות, שבהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כל הנהגת העולם זה על ידי 7 ספירות האלה.
שנקראים חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. זה בדיוק ספירת העומר. כל שבוע עכשיו מאיר ספירה אחרת בתוך בספירת העומר. מה המשמעות שאנחנו אומרים ספירות, אורות אלוקות? אנחנו מרגישים החיות, הכוח, השמחה של האדם, זה שהוא מקבל או במוח או בלב, הוא מקבל איזושהי התעוררות. לפעמים פתאום האדם מקבל איזה, לפעמים האדם, כל מה שהוא רוצה זה רק ללכת לישון, לא להכיר את העולם, לחסות את הראש בשמיכה ולהתעורר שישמעו את התקיעה של השופר של המשיח. עד אז הוא לא רוצה להכיר את העולם. ופתאום במצבים כאלה, פתאום האדם מקבל איזה מין חיות, התעוררות, מרץ ורצונות לעשות. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? זה נקרא האורות של הקדוש ברוך הוא. זה ההשתלשלות של האור הזה. אורות הספירות הן מתקבלות אצלנו במוח ובלב. כשאדם מבין דבר, כשאדם מרגיש איזו הרגשה מאוד מאוד טובה, כל זה, זה אור אלוקי שמאיר בתוכנו, מאיר בתוך האדם. אז הרבנו אומר לנו פה, הרבנו אומר לנו כך, כשיהודי צועק, מיד מגיע אליו אור השם. זה כלל גדול. הקדוש ברוך הוא אמר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא קבע כמה כללים, כמה חוקים. ברגע, החוק הראשון, לפני שהוא ברא את העולם עם כל מה שהולך להיות, לעבור על כל נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא קבע חוק. ברגע שיהודי יצעק אליי, מיד אני שולח לו את האור שלי, אני מיד מתחיל להושיע אותו. לכן הוא אומר, הוא בתוך שצעקו, בחו, הגיע להם קפצן אחד. התחיל להגיע להם האור של הקדוש ברוך הוא. זה פירוש אחד. פירוש נוסף זה, שמסביר רבנו הארי הקדוש, בהרבה מקומות, בספרים שלו, שההמשכה, ההתגלות של האור הזה, אלינו היום, הקדוש ברוך הוא קבע דרכים, הוא קבע כללים. איך זה מתגלה אלינו? אומר רבנו הארי הקדוש בהרבה מאוד מקומות, בספרים שלו, הוא אומר זה מתגלה דרך נשמות צדיקים. הצדיקים, הם מגלים לנו את האור הזה. מה הכוונה הם מגלים את זה? כביכול, זה כתוב הרבה בחסידות. כביכול הקדוש ברוך הוא אמר לצדיקים, אתם זכיתם להיות צדיקים, אתם מנהיגים את העולם. אתם בעצם מולכים. מולכים על אתם המלכים של העולם. לכן הגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? רבנן, החכמים והצדיקים. והקדוש ברוך הוא כביכול נתן להם, לצדיקים, את האור שלו, ואמר לצדיקים, אני סומך עליכם, תשתמשו בזה כמו שאתם מבינים. כי הוא סומך על הצדיקים. לכן, כשאנחנו זוכים להתקרב לצדיקים, להתקרב לצדיקים זה ללמוד את התורה, לנסוע לקברות צדיקים, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, שאנחנו עושים פעולות, מדליקים בבית נר של צדיק, כל זה, זה נקרא עבודות של התחברות והתקשרות עם הצדיקים. אז אומר רבנו הארי הקדוש, שמיד הצדיק מתחיל להאיר לנו מהאור שהקדוש ברוך הוא נתן לו. זה נקרא סוד העיבור. סוד העיבור זה שהנשמה של הצדיק מאירה לאדם, מאירה לאדם. אומר רבנו הארי הקדוש, ועיקר התיקונים של הדורות שלנו זה על ידי שצדיקים, שנזכה שצדיקים יאירו לנו, יאירו בתוכנו, יאירו לנו אור של השם. מדוע זה עיקר התיקון? כי אומר רבנו הארי הקדוש, מה שאנחנו היום בפשטות יכולים לראות את זה, הכוח של היצר הרע, יש לו כזאת רשות ליצר הרע, זה חוצפה תסגי, זה הכוונה חוצפה של היצר הרע. הוא לא מתבייש לבוא לכל יהודי ולבלבל אותו בבלבולים הכי גדולים. אין לו גבולות בדור שלנו ליצר הרע. הוא חוצפן גדול. הוא יכול לבוא לאנשים מבוגרים ולהכניס להם שיגונות בראש. לא צריך להרחיב בזה, זה אנחנו רואים. הוא קיבל גם כמה אתרים. הוא פתח קודם כל את האינטרנט, זה הוא פתח. ושם הצליחו להכניס כמה אתרים של קדושה, אבל הוא פתח את האינטרנט. מילא, פתחת את האינטרנט, קיבלת אינטרנט, בסדר. כמה אתרים יש באינטרנט? אז אמר לי מישהו שהוא מתעסק הרבה מחשבים, יש יותר ממיליון אתרים של תומה גמורה באינטרנט. זה לא מיליון אתרים, מיליון אתרים של תומה גמורה. אז כל זה כוחות נוראים של היצר הרע. אז אומר רבנו הארי הקדוש, לכן אנחנו בכוחות עצמנו אין מציאות, אין אפשרות בכלל בדור שלנו להתמודד כנגד היצר הרע. זה איפה שאדם הולך. הזכרנו את זה לפני כמה חודשים, ששואלים איפה אנחנו נמצאים בעולמות. יש עולם הצילות, בריאה, יצירה, עשייה.
אז בדרך כלל, מה עונים? אומרים, אנחנו בעולם העשייה. אומר הרשש, אנחנו פעם היו בעולם העשייה. זה היו דורות. אנחנו כבר ירדנו מתחת עולם העשייה, אומר הרשש, יש קליפת נוגה. מתחת לזה יש את הנחש. אנחנו נמצאים בבטן של הנחש. היום שאדם הולך ברחוב, אז הוא רואה, הוא מסתכל לחלונות ראווה, אז תדע לך שזה מה שרואים בבית על הנחש. היום אנחנו רואים את בית על הנחש. אז זה כוחות נוראים של היצר הרע. אומר רבנו הארי הקדוש, מכיוון שאי אפשר, אין מציאות שאנחנו נוכל להתמודד כנגד זה, אבל הקדוש ברוך הוא, ברוך השם לא עוזב אותנו, מסביר רבנו הארי הקדוש, שעיקר עיקר הסיוע לאדם זה על ידי נשמות צדיקים. הצדיקים מאירים בנו, הם נותנים לנו את הכוח לעמוד בכל המלחמה הזאת, בכל ההתמודדות בין הטוב ובין הרע, בין הכוחות העצומים של היצר הטוב ושל היצר הרע. לכן, ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר, להתקשר עם הצדיקים, על ידי זה אנחנו זוכים יותר לסיוע, לסייעתא דשמיא, אנחנו זוכים יותר ויותר לסייעתא דשמיא. לפני כמה זמן הזכרנו, יש גמרא במסכת חגיגה. הגמרא אומרת שהיה תנא, היה אדם מאוד גדול, אלישע בן נבויה, והוא, יש שם סיפור שלם, נפל, נכשל, ומה שנכשל. אומרת הגמרא, כשאלישע בן נבויה נפטר, כשאלישע בן נבויה נפטר, אז הגמרא אומרת שלא ידעו מה לעשות איתו בבית דין של מעלה. להכניס אותו לגן עדן אי אפשר, יש לו עבירות. להכניס אותו לגיהנום אי אפשר, יש לו תורה של תנא, זה לא פשוט. אדם שלומד הרבה תורה, אי אפשר להכניס אותו לגיהנום. אז לא ידעו מה לעשות איתו. השאירו אותו בצד. אמרו, טוב, תחכה עד שנמצא פתרון. אבל אומרת הגמרא, עבר שם רבי מאיר וראה ליד הקבר של אלישע בן נבויה. הוא היה תלמיד שלו. הוא ראה את המצב הזה, אמר רבי מאיר, זה לא עדיף שהוא ייכנס לגיהנום, יתקן את מה שהוא צריך לתקן, ואחר כך ילך לגן עדן. אז הצדיק אומר דיבור, זה דבר נורא. הצדיק אומר דיבור. אומרת הגמרא, הכניסו אותו לגיהנום, את אלישע בן נבויה. בשעה שרבי מאיר נפטר, הכניסו את אלישע בן נבויה לגיהנום. עלה אשן מקרבו, מהקבר של אלישע בן נבויה, עלה אשן, שמלמד שעכשיו הוא נמצא בגיהנום. עבר שם התלמיד של רבי מאיר, רבי יוחנן. רבי יוחנן היה גדול המוראים בארץ ישראל, אמר הדאטרה של ארץ ישראל. אומרת הגמרא, שרבי יוחנן עבר ליד הקבר של אלישע בן נבויה וראה את האשן עולה, אז זה לא היה לו ניחה. הוא לא הסכים עם רבו, עם רבי מאיר. למה לא? הוא אמר, היה אחד איתנו. תלמיד חכם, היה חבר שלנו. אחד היה איתנו, וזה ככה מתקנים אותו? בסדר, טעה, נכשל. זה תיקון שנותנים לו בגיהנום? לא מתאים שאחד מהתלמידי חכמים יהיה בגיהנום. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, ומי הוא זה שיקח אותו מהידיים שלי? הוציאו את אלישע בן נבויה מהגיהנום. הוציאו אותו מהגיהנום. שואל, זה הגמרא. שואל הבן איש חי, יש לה הבן איש חי פירוש על הגמרא. שואל הבן איש חי בפירוש על הגמרא, אבל אני לא מבין. אומר הבן איש חי, אומר, אני לא מבין, אבל רבי יוחנן הוציא את אלישע בן נבויה מהגיהנום. אבל איך הוא תיקן אותו? איך הוא המשיך עליו תיקון לאלישע בן נבויה? זה לא כתוב בגמרא. זה שואל הבן איש חי, בפירוש שלו על הגמרא. אומר הבן איש חי, בלשון הזאת הוא אומר, אמר רבי יוחנן, לא מתאים שאלישע בן נבויה, תלמיד חכם, תנא, יהיה בגיהנום. אני אביא אותו בגלגול שיבוא לעולם הזה. אבל אם הוא יבוא לעולם, בגלגול לעולם הזה, אז הוא בסכנה מאוד גדולה שהוא יחטא עוד פעם. בפרט שהוא חטא כבר בגלגול הקודם, אז הוא בסכנה מאוד גדולה. אומר הבן איש חי, הרבי יוחנן אמר, אני אביא אותו בגלגול, ובשעה שהוא יהיה בגלגול, אני אתבר בו. ואני רוצה לראות, ככה אמר רבי יוחנן, ואני רוצה לראות מי מכוחות הסטרא אחרא יעיזו להתקרב אליו, שאני נמצא בתוכו. זה הפירוש של הבן איש חי על המעשה הזה בגמרא. אומר הבן איש חי, הוא ראה בכתבי רבנו הארי הקדוש, שכל התיקונים בדורות האלה הם בדרך הזאת. אז מה אנחנו לומדים מזה? לימוד מאוד גדול. נוסעים לרבנו, נוסעים ליוסף הצדיק, נוסעים לרבי שמעון, הלילה מי שיזכה לנסוע לישוע בן נון, אז היום זה ההילולה של יהושע בן נון. אז מי שיזכה לנסוע ליהושע בן נון, אז לבוא לצדיק ולהגיד לו, תשמע, אני למדתי שבגמרא כתוב שרבי יוחנן הציל את אלישע בן נבויה שהיה מעובר בו. תתאבר בי גם כן. תגיד לצדיק, תתאבר בי. ואם אתם רוצים לשכנע אותו, אז תסבירו לו 3-4 דקות מה הולך היום בעולם הזה, מה קורה? מה, תגידו לו, אתה יודע, תסבירו לו, יש אינטרנט, יש כאלה כוחות של היצר הרע,
להסביר את זה ליוסף הצדיק, לרבנו, שאולי שמה למעלה, הם יודעים מה קורה פה, אבל כנראה שהם לא מתארים לעצמם עד כמה זה לא רע מה שהולך פה. אז צריך להסביר לצדיק, להגיד לצדיק, תתאבר בי, אני לא יכול בלעדיך. אז זה צריך לדעת שברגע שאנחנו נעשה את הפעולה הזאת, אז זה עיקר, עשיית הדשמיה, זה בא מהנקודה הזאת. זה אומר לנו רבנו הרי הקדוש. זה לא חידוש גם של החסידות. זה כבר הזוהר ורבנו הרי מדברים על זה. לכן אומר רבנו, ובתוך כך שצעקו, בא אצלהם קפצן אחד. קפצן זה נשמה של צדיק. שולחים לאדם סיוע. וזה גם נקודה מאוד מאוד עמוקה, עד כמה אנחנו צריכים ללמוד לא להתייאש משום מצב. כל מה שעובר עלינו לא להתייאש. למה? רק לצעוק. עכשיו אתה רואה שאתה במצב זהו, חסר אונים. כל הבלבולים, המחלוקות, היצר הרע, הביאו אותך למצב שאתה מרגיש חסר אונים. בסדר, אתה באמת חסר אונים. אתה עם הכוחות שלך לא יכול להתמודד במציאות הזאת. אבל אם לא נתייאש מהצעקה, אז הקדוש ברוך הוא שלח לנו נשמה של צדיק שתאיר בנו, אם מיד תיתן לנו כוחות חדשים לגמרי. מיד תביא אותנו למקום אחר לגמרי. אז זה מה שרבנו אומר. הוא בא אצלם קפצן אחד עם עסקים שלו שנושא בהם לחם, ונתן להם מהלחם שלו לאכול. הלחם, ידוע, זה כתוב בשאר הכוונות, זה כתוב בהרבה מקומות, אבל בשאר הכוונות, בהלכות פסח, בעניין של דרושי פסח, רבנו הרי הקדוש אומר, מה זה לחם? הגימטריה של לחם זה 78. ו-78 זה 3 פעמים 26. דהיינו, זה מרמז על 3 פעמים שם הוויה. שלוש פעמים שם הוויה, זה הסוד של הלחם. מה, למה שלוש פעמים שם הוויה? כנגד, אומר רבנו הרי, חוכמה בינה ודעת. חוכמה בינה ודעת זה נקרא כל כוחות המחשבה והחוכמה והשכל, זה הכל נרמז בסוד הלחם. הלחם זה מרמז על החוכמה ועל הבינה ועל הדעת. רבנו אומר, איך הצדיק עוזר לנו? פה רבנו מגלה לנו, איך הצדיק עוזר לנו? הוא נותן לנו מהלחם שלו. הלחם שלו זה החוכמה, זה הבינה, זה הדעת שלו, הוא מאיר לנו מהחוכמה בינה והדעת שלו. לכן, אדם מתקרב לצדיק, אפילו לא שמים לב לזה, פתאום אדם מתחיל לקבל שכל חדש לגמרי. זה אפשר לראות, וברוך השם, בדור שאנחנו רואים, לפני כמה שנים, לפני כבר 13-14 שנה, היינו בראש השנה באומן, אז ישבו בחדר אוכל, ישבו לידי קבוצה של בחורים, שאני קצת הכרתי אותם, הם היו עם הרב שלהם, הם היו בעלי תשובה, הרב שלהם היה שנתיים בעל תשובה, והם היו חצי שנה, 8 חודשים בתשובה, והם ישבו ודיברו, ואני ישבתי לידם, שמעתי את השיחה שלהם. אני השתוממתי, איזה דעת שהם דיברו, כאלה דיבורים של דעת, כאלה דיבורים של אמונה, זה היה על הצדיק ועל כל מה שעובר. אני ישבתי והשתוממתי, אמרתי, איך תוך תקופה כזאת קצרה, הם זכו לקבל כאלה דיבורים של דעת. איך זה יכול להיות? אז זה מה שרבנו אומר. כשמתקרבים לצדיק, מיד הצדיק נותן מהלחם שלו. הוא מאיר בנו את החוכמה בינה ודעת. לכן אפשר לראות שההתקרבות לצדיק, אחד המשמעויות הראשונות שלה, אחד הביטויים, אחד הגילויים זה, שאדם מתחיל לקבל שכל חדש לגמרי. הוא מתחיל להפוך את כל הדעת שלו. ובזה... ברוך השם, יש לצדיק יש כזאת דעת, שאפילו הכי, הפרופסור הכי גדול בעולם, אם ייסע לאומן, אז הוא יתחיל להשתנות, יתחיל לקבל שכל נכון, הרבנו יכול לשנות אותו. ואז הוא נותן להם מהלחם שלו, והלחם שלו, זה מתחילים לקבל משקפיים, שכל, דעת אחרת לגמרי, איך להסתכל על הדברים, איך להתמודד עם הדברים. אז כשהם מרגישים, כשאדם מרגיש את האור של הצדיק מאיר בו, לפעמים זה קורה, יכול להיות פה, לפעמים זה קורה באומן, אדם פתאום מרגיש את האור של הצדיק מאיר בו, מה אנחנו ישר אומרים? אדם שמרגיש את זה, מה הדבר הראשון הוא אומר? זהו, פה יושב כי הבטיה, אני לא רוצה ללכת מפה. זה, אחת שאלתי אותה, בקש, אני רוצה לשבת באור הזה, לא רוצה ללכת. כי יהודי שמקבל את האור של השם, בדרך הצדיק, לא רוצה ללכת לשום מקום אחר. הרי הרבה אנשים אמרו לי, וזה גם אני הרגשתי את זה, שלפעמים מאיר האור של השם, דרך בזכות הצדיק, אדם מקבל באומן לפעמים את האור של השם, אז משיגים שבעצם כל המציאות האחרת זה גיהנום.
כשאנחנו נמצאים בתוך הגיהנום, אנחנו לא יודעים שאנחנו בגיהנום. אבל כשאנחנו נמצאים קצת בנועם השם, מבקרים בהיכל השם, אז פתאום אנחנו משיגים ומבינים מה זה החיים, מה זה העולם הזה. זה גיהנום. אז האדם לא רוצה ללכת. אדם לא רוצה ללכת בשום פנים ואופן. אז מה הם אומרים לו? היו כרוכים אחריו. ואמרו לקפצן, הנשמות ישראל, אומרים לצדיק, תיקח אותנו איתך. בסדר, זהו, אנחנו רוצים פה לשבת. אנחנו חייבים לחזור הביתה, אבל תביא את אומן, תביא אלינו לתוך הבית. מה אכפת לך? תהיה אצלנו בבית, אנחנו מערכים אותך. נדליק לך נר כל יום, שכל יום. אומר להם הקפצן, את זה איני רוצה שתלכו עם לי. אני רוצה שאתם תשארו ביער. הצדיק אומר לנו, לא, אתם קיבלתם, אבל אני עוד אתן לכם, עוד אנחנו... הקשר בינינו עוד ילך ויתחזק ויהיה עוד הרבה הרבה יותר עמוק ופנימי, אבל עוד לא הגיע הזמן שתלכו איתי. אתם צריכים להישאר עוד עדיין ביער. עדיין הנשמות של עם ישראל עדיין צריכות לטייל ביער. מדוע? אומר רבי שמעון בר יוחאי, בתחילת הזוהר הקדוש, אומר בזה יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשעה שאדם נמצא בכל הקטנות, בכל הצמצומים, זה לא נעים. זה באמת מציאות לא נעימה, שעובר עלינו כל זה. אבל מתי אדם יכול לברר ולתקן את עצמו? מתי שהוא נמצא בקטנות. דווקא בזמנים האלה, שאדם נמצא בימי הקטנות, אדם יכול לתקן את עצמו. כי בזמן הגדלות, שמאיר אור גדול, זה מאוד מאוד נעים להיות שם. זה הכי נעים, זה נועם השם. זה מה שאומר דוד המלך. אחת שאלתי, אתה אבקש. אבל זה הכי טוב להיות שם. אבל יש הרבה מידות, הרבה נקודות שצריכות תיקון בתוכנו, שאי אפשר לברר אותם דווקא בזמן הקטנות. זה סוד מאוד גדול הדבר הזה. לכן הצדיק שיודע שהתכלית של כל העולם זה, שנזכה לעבוד ולתקן את המידות שלנו, לכן הצדיק אומר לנו, את זה איני רוצה שתלכו עמי. הוא משאיר אותנו בתוך החשיכה הזאת, הוא משאיר אותנו בתוך ההסתרה, ומה שאנחנו זוכים מדי פעם בפעם לקבל אור רוחני, לקבל עלייה רוחנית זה, אז הבן אומר, אתה יודע למה אתה מקבל אור גדול? כדי שתוכל לרדת יותר למטה. זה, אבל זכורה, זה הפוך ממה שרבן אומר. רבן אומר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. כשאתה יורד למטה, אתה תעלה הכי הרבה למעלה. נכון, רבן אומר את הדיבור הזה וזה אמת. אבל יש מקום אחד שרבן אומר, מתכלית העלייה לתכלית הירידה. לא יודע שזה גם הולך הפוך. למה אתה עולה? למה אתה מקבל דעת, אתה מקבל את אור השם? כדי שעכשיו תוכל לרדת עוד יותר למטה. אבל לכאורה, פה השאלה, למה לרדת למטה? אז יש כזה בחינה, יש כזה מושג, שבשעה שהאור של השם מאיר בתוכנו, אנחנו נהיה הצדיקים, נלמד תורה, נתפלל, נעשה מצוות, והכל באמת טוב וחשוב. אבל תיקון המידות, תיקון התאוות, זה דווקא בזמן הסתלקות האור. אז האדם יכול לראות את האמת. לכן, זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, לכן נשמות ישראל חייבים לעבור את היער, הם חייבות לעבור את הגלות הזאת. והצדיק אומר לנו, את זה איני רוצה שתלכו עמי. אתם עוד צריכים ללמוד, ללכת בכוחות עצמכם. והבירור הזה, הוא עושה לנו את הבירור שהוא תיקון המידות, וכל התיקון של המידות זה מגיע למקום שנקרא תיקון הדעת. תיקון הדעת זה כמו שאמרנו קודם, זה המשקפיים שאיתם אנחנו מסתכלים על העולם. יש בזה כמובן אין ספור בחינות בדבר הזה, בתיקון הדעת, אבל יש נקודה אחת שהיא היסודית ביותר. אמרנו, דבר אחד אמרנו קודם, זה אהבת ישראל, זה אהבת חינם, זה נקודה אחת. יש עוד נקודה שנמצאת ביסוד. יחד עם אהבת ישראל, אהבת חינם, יש עוד נקודה אחת שהיא נקודה מאוד מאוד יסודית. וזה לזכות לדעת האמיתית מה התכלית שלנו בעולם הזה, לאן אנחנו צריכים להגיע. כל העבודה שלנו זה לזכות להיות קפצנים. הבן והבת שגדלו, בהמשך אנחנו נראה את זה, הם זכו להיות קפצנים. כל אחד צריך לדעת. באנו לעולם להיות קפצן. זה התכלית שלנו. לפני שאדם לא זוכר, לפני שאדם לא מבין שהתכלית שלו זה להיות קפצן בעולם הזה, אז צריך לדעת, עדיין חסר הדעת. לכן הקפצנים אומרים להם, אתם עוד לא קפצנים, תישארו ביער. שתבינו שאתם צריכים להיות קפצנים, תצאו מהיער, תתחילו לאסוף כספים, להסתובב ממקום למקום, אז תוכלו לצאת מהיער.
מה זה? מה הכוונה? מה הכוונה? הבן הוא מדבר בלשון משל, ברמזים. קבצן ברוחניות. קבצן ברוחניות פירוש הדבר שאדם יזכה להשיג את ההשגה שכל רגע ורגע וכל שנייה ושנייה הוא תלוי ברחמים ובחסדים של הקדוש ברוך הוא. אין פה מהגדול ביותר, עד הקטן ביותר, אין לו ביטחון, שום ביטחון, אלא אם כן הוא יודע שרק הקדוש ברוך הוא מחזיק אותו. אם האדם יודע את זה, זה הביטחון שלנו. אשרי האיש מפחד תמיד. מי שמפחד תמיד, ממה צריך לפחד? לא חרדות, זה לא הכוונה לבעיה פסיכיאטרית, לחרדות, הפסוק. אשרי האיש ירא תמיד, מפחד תמיד, זה הכוונה שאדם מפחד שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותי. שאדם יודע, אני זוכה להיות בן אדם נורמלי, קצת נורמלי, לא תמיד, אבל לפחות קצת נורמלי, שיהיה לי עוד איזושהי נקודה של דעת, איזו נקודה של אמונה, זה רק בגלל שהרחמים של הקדוש ברוך הוא מחזיקים אותי. כשאדם יודע את זה, האדם זוכה להשיג את ההשגה, ואני, אומר דוד המלך, ואני אני ואביון. דוד המלך היה מלך, מה היה חסר לו? הוא אומר אני ואביון. כל שנייה בחיים של דוד המלך, דוד המלך היה אני ואביון. אני ואביון ברוחניות, להרגיש עד כמה הוא תלוי ברחמים ובחסדים של הקדוש ברוך הוא. והיצר הרע רוצה להסתיר את זה מאיתנו. רוצה לתת לאדם את הביטחון המדומה, זה הדמיונות, זה הכל מדמה. כאילו אתה בטוח בעולם הזה, אדם מרוויח כסף, אדם מצליח, נהיה מזכה הרבים, אדמור, מקובל, ראש ממשלה, להבדיל, להבדיל, ראש ממשלה נהיה, אדם מקבל ביטחונות, הוא מרגיש שהקרקע מוצקה. אומר דוד המלך, כל התיקון של האדם בעולם הזה, זה שאפילו אם יהיה לך את כל העושר בעולם, ואת כל ההצלחה בעולם, וכולם יגידו לך, אתה הכי הכי מוצלח בעולם, במה שאתה עושה, אתה אחד, לא בדור הזה, כבר בכמה דורות, אתה אחד יחיד ומיוחד, אין אחד כמוך. ואדם ידע, אבל כל שנייה ושנייה, כל מה שאני מרגיש ביטחון, אז הכל זה, אם אני לא מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, לא מעלה את זה לאמונה, לדעת שרק הוא באמת מחזיק אותי, אז אני כל שנייה יכול ליפול, השם מרחם לאן אדם יכול ליפול. אז הבעל שם טוב אמר בלשון הזאת, כתוב בספר שבחי הבעל שם טוב, הבעל שם טוב אמר, יש צדיק, יש אדם, הוא אמר, יש אדם שלומד תורה לא מפי מלאך, לא מפי שרף, מהקדוש ברוך הוא בעצמו מלמד אותו תורה, וכל רגע ורגע הוא מפחד שהוא יפול לשאול תחתיות. הבעל שם טוב אמר את זה על עצמו. אז זה נקודה, זה הנקודה של הצדיק, שהצדיק יודע עד כמה זה הדעת האמיתית, וזה נקרא להיות קפצן, זה העבודה שלנו בעולם הזה, זה הדעת האמיתית, וזה מה שהצדיקים מגלים לנו. להגיד לסיום, יש סיפור שאחד מגדולי הצדיקים, פרי הארץ, רבי מנחם מנדל ממתבסק, אז הוא היה קצת יותר מבוגר מרבנו, היה תקופה שהם חיו ביחד, אבל בחייהם הם לא נפגשו. אחרי שפרי הארץ נפטר, אז הוא בא לעזור לרבנו באיזשהו עניין. אז הוא מספר, פרי הארץ סיפר סיפור, זה מובא בספר הנסיעה שלו. הוא היה בראש העלייה החסידית הראשונה לארץ ישראל, פרי הארץ. הוא קבור בטבריה. אז הוא סיפר פרי הארץ, בשעה שהם היו על הדרך, על הים, באונייה, אז היה סיפון, וסביב סיפון יש מעקה. אבל היה מקום אחד שהמעקה היה, לא היה מעקה, ויצא לוח עץ מהסיפון, במישור הסיפון, בגובה הסיפון יצא לוח עץ מעל פני המים. הפרי הארץ מספר שיום אחד הוא הלך על הסיפון, הלוך חזור, הוא היה מאוד בעל השגה, היה במדרגה רוחנית מאוד גבוהה, הוא הלך הלוך וחזור על הסיפון, והוא כך היה שקוע במחשבות ובדבקות, הוא לא שם לב, הוא עלה על הלוח עץ הזה. הוא עלה על הלוח העץ הזה, והוא התרחק כמה מטרים מהסיפון. פתאום הוא התעורר, הוא ראה איפה הוא נמצא. אז הוא סיפר שלרגע אחד הוא נבהל. תנועה עכשיו הכי קטנה של האונייה, איזה גל, הוא נופל, וזהו, מי יעזור לו. אז לרגע אחד הוא נבהל, אבל מיד הוא חשב, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? למה הוא הביא אותי לפה? צדיק ישר מעלה את זה לקדוש ברוך הוא. ואז הוא אמר שבאותו רגע הוא הבין דבר גדול מאוד. אומר, עכשיו אני רואה עד כמה, יבוא גל הכי קטן, תנוע אחת באונייה, זהו, אני נופל למים, אני לא יודע לשחות, אף אחד לא יראה, והוא רוח ומחפר אבון.
אז פה כמה אני צריך עכשיו את הרחמים ואת החסדים של הקדוש ברוך הוא, שלא יבוא הגל הזה ואני אוכל לחזור בשלום אל הסיפון. אומר, אמר פרי הארץ, כשאני נמצא בבית, באים אליי תלמידים, באים אליי חסידים, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר האלוקי, ושבחים, ואני אומר להם דברי תורה, היו לו דברי תורה מאוד עמוקים, אני אומר להם דברי תורה, איך אני מרגיש בטוח בבית? ברוך השם, בבית, הכל בסדר. יש אוכל, יש תלמידים, יש תורה, יש אור, מתפללים ביחד, הכל בסדר. הוא אומר, כמו שפה, אני תלוי בחסדים של הקדוש ברוך הוא שלא יבוא הגל הזה ושיהפוך אותי, הוא אמר, ככה גם זה בבית. גם שבאים אליי תלמידים ומכבדים אותי, ואני אומר דברי תורה, גם בבית, אם חס ושלום יבוא איזה גל, יהפוך אותי לגמרי. אז הוא אמר שמאז ואילך, הוא הבין את העומק של הכוונה של ברכות השחר. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, רוקה הארץ על המים. גם שאני על הארץ, אני על המים. כמו פה על הסיפון. וברגע אחד חס ושלום יכול לבוא גל ולהפוך אותי. זה נקרא להיות קפצן. זה הדעת האמיתית, זה הדעת של הצדיקים. שהיו זכו להרגיש בתוך ליבם, הרגישו עד כמה כל רגע ורגע הם זקוקים לחסדים של הקדוש ברוך הוא. וגם שכל העולם אמרו להם, אתה משה רבנו, אתה רבי שמעון, אתה ארי, אתה הצדיק הכי גדול בעולם. כל העולם עומד עליך. אבל באמת הצדיקים האלה היו, באמת בלב שלהם היה כל רגע ורגע פחד שלא יבוא איזה גל ויזרוק אותם. הפחד הזה, פרי הארץ, אחר כך כתב את זה, תורה, בספר פרי הארץ, אמר, הפחד הזה, זה ההתחברות וההתקשרות הפנימית של האדם עם הקדוש ברוך הוא. זה יוצר את הדבקות האמיתית של האדם עם הקדוש ברוך הוא. שהאדם לא בוטח בשום דבר, לא במעמד, לא בכסף, לא בגדולה, לא ברוחניות, גם לא בתורה שלו, בשום דבר הוא לא בוטח. הוא יודע, רק הקדוש ברוך הוא מחזיק אותי, רק הוא מחיה אותי. זה נקרא סוד הקפצנים. אז אומר רבנו, שכל מה שעובר על האדם בעולם הזה, כל הסיבובים, וכל פתאום האדם נופל לחולשות, פתאום מסתלק לו הדעת, פתאום אין לו ממון, פתאום חולקים עליו, מבזים אותו, כל, זה נקרא סיבובים, שמסובבים אותנו בעולם הזה, זה כל זה, בשביל מה? בשביל לזכות להיות קפצן. לזכות שהאדם יוכל להגיד על עצמו את הפסוק שאמר דוד המלך, ואני אני ואביון. בשביל זה כל מה שעובר עלינו בעולם הזה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לזה. כן, רק שנייה אחת, רק שנייה אחת. יש שלוש ערכות רגילות, אבל יש את הערכות של יש ככה, יש ערכה של ספירת העומר, עומר, ל"ג בעומר ושבועות. זה 10 דיסקים, 40 שקל. שזה קשור לשיחות שקשורות לתקופה שלנו. אז כל מי שיכול לקחת לעצמו, לקחת לאחרים, תבוא עליו הברכה. רוצים לחזק, רוצים לחזק את כולם בכמה דברים. הדבר ראשון, זה בחודשיים, שלושה חודשים האחרונים, ברוך השם, זכינו לנסוע די הרבה בארץ, ואנחנו רוצים להגיד, ההתעוררות, אני מניח שכל אחד רואה את זה, אבל יותר ממה שהעיניים שלנו רואות, זה ברכה נפלאה ועצומה מאוד. עם ישראל מתעורר בהתעוררות עצומה. עם ישראל מתעורר בהתעוררות שהרבה הרבה זמן, ספק אם אי פעם הייתה כזאת התעוררות. לכן, שאנחנו, ברוך השם, זוכים ללמוד ולהתקרב לצדיק, אתה יודע לדעת, זה דבר גדול מאוד היום לעזור ולעסוק בהפצה. כי נשמות ישראל ממש מצמאים, רוצים בכל מקום, יש צמאון מאוד מאוד גדול. הגענו לקיבוצים, באר שבע, בכל מיני מקומות, אנשים יש להם צמאון מאוד גדול. לכן מי שיכול לעסוק, אחד המרבה, אחד הממית, אבל שרק שיהיה אכפת לנו, שיהיה אכפת לנו מעם ישראל. היום חילקו לנו עיתון, פעם בשבוע מחלקים עיתונים. אז הכותרת הראשית הייתה רוסיה, הידידה הידועה של ישראל מאז ומעולם, מחמשת את איראן, את החיזבאללה, את החמאס, טילים, הכל. אנחנו, לפי האמת, ודאי בעזרת השם שום דבר לא יקרה. והכל יתהפך לטובה מאוד גדולה. אנחנו אבל צריכים לזכות להיות החיילים שבאמת שומרים על עם ישראל.
בצבא היום יש התעוררות גדולה של תשובה, בכל מקום. לכן לקחת היום את הדיסקים, להפיץ אותם, זה מצווה מאוד גדולה. אולי אני אספר לסיום, אני אספר איזה סיפור, מישהו הראה לי סרטון. הראה לי סרטון, שלא יודע איפה זה עלה, באחד האתרים, הוא הראה לי, זה לא הסרטון היחידי, אבל הוא הראה לי את הסרטון הכי חזק בדבר הזה. זה עשרות מיליונים עכשיו נמצאים בעניין הזה. בכל העולם מדברים על זה, בארץ ישראל לא מדברים על זה. במדינת ישראל לא מדברים על זה. הסרטון עוסק בליקויי ירח. ארבע ליקויי ירח. מי שלא שמע זה, זה פליאה גדולה מאוד. אנחנו, יש תחזית לארבע ושלושה כבר היו. הליקוי ירח הראשון שהיה, היה בליל הסדר שנה שעברה. הליקוי ירח השני היה בלילה הראשון של חג סוכות. הליקוי השלישי היה בליל הסדר השנה. הליקוי הרביעי, לפי התחזיות, זה אמור להיות בלילה הראשון של סוכות שנה הבאה. זאת אומרת, פסח סוכות, ליקוי ירח. תראה, אני רוצה לספר לכם דבר מעניין. הוא הראה לי סרטון של פרופסור גוי, נוצרי, בארצות הברית, שמדבר על הליקויים האלה. הסרטון הזה, הוא אמר לי כבר, רק בסרטון הזה עצמו, מה זה סרטון? זה שעה. לא ראיתי את כל השעה, אבל זה שעה. בסרט הזה, הפרופסור הגוי הזה מדבר, אומר, איך יכול להיות שיש ארבע ליקויים שנופלים בדיוק בחגים של היהודים. ואומר, ועכשיו הוא מסביר, איזה חגים של היהודים? אומר, פסח זה חג הגאולה של היהודים. סוכות זה החג שהקדוש ברוך הוא מגלה, הוא אומר את זה, שהקדוש ברוך הוא מגלה שהוא שומר על עם ישראל. אומר ככה פרופסור גוי אומר לפני מיליונים של צופים, במילים האלה אומר, הקדוש ברוך הוא מסר לנו מכתב, מסר לנו מסר. הוא הולך לסגור את החשבונות עם כל השונאים והצוררים של עם ישראל בכל הדורות. הוא אומר, ותדעו לכם, ככה הוא מדבר, אני חשבתי זה ראש ישיבה בירושלים מדבר, זה פרופסור גוי. עכשיו, הוא גם מדבר מרבנו, הוא מדבר לנוצרים, זה לא יהודים, הוא מדבר לנוצרים. הוא גם אומר להם, תדעו לכם, אל תפחדו, הוא מחזק אותם, אין יוש. הוא מחזק אותם, שלא יפחדו. הוא אומר להם ככה, הוא אומר להם בלשון הזאת, אני משתדל לדייק את הלשון שלו. הוא אומר, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא הולך להתגלות בעולם, והוא ישלם לכל שונאי ישראל, הוא יפרע להם את כל מה שהם עשו לעם ישראל, אבל מי שיזכה, כך אומר להם, מי שיזכה לקרוא לאלוקי אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא יציל אותו מכל מה שהולך להיות. ככה מסביר להם הפרופסור הגוי. אז ברוך השם, אנחנו לא יודעים, אולי נבואה ניתנה לשוטים, אולי זה פרופסור גוי, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הכוונה. אבל זה צריך לדעת שמה אנחנו כן רואים. העולם הולך, מעדה, כל העולם, הכל אש גואשת, אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו עוסקים בתפילה, בהתבודדות, התקשרות עם הצדיק, להאיר את האור של הצדיק בעולם, בעזרת השם, הכל יהיה סיפורים, יספרו לנו. אתה יודע, עכשיו זרקו פצצת אטום פה, נגיד, כן, פה? עד שאני לא נשמע את זה, יראו עוד פצצת אטום. הכל על רוסיה, גרמניה, איראן, הכל שם ייפול שם. על כל השונאי ישראל. אז רק רצינו לחזק את הנקודה הזאת, שכל השמירה שלנו וכל הסייעתא דשמיא, זה הכל שאנחנו זוכים להתקרב להשם, לצדיק, וזוכים להעיר גם לאחרים. אז מי שיכול לעזור בזה, זה עוזר לקדוש ברוך הוא לגאול את עם ישראל ברחמים.